היי, שלום חברים, מה שלומכם? היום אני רוצה לספר לכם סיפור קצת אחר. סיפור שהוא קורה בחג הפסח. כן, בחג הזה שקורה עכשיו. סיפור שאני מאוד מאוד אוהב. על שני חברים וסבא אחד. לסיפור קוראים אגוז של זהב. כתב אותו לוין קיפניס, וציירה את הציורים א' מימי. היו ילד וילדה, אח ואחות. שם הילד גדי, ושם הילדה נועה. תראו איזה חמודה עם הצמות הג'ינג'יות שלה. בערב חג הפסח, לכל הילדים תפרו בגדים חדשים. לכל הילדות תפרו שמלות חדשות. לכולם קנו נעליים יפות, וגרביים חדשים ונקיים, ורק לגדי ונועה לא תפרו שום דבר. גם לא קנו שום דבר. אתם יודעים למה? כי אבא שלהם הוא היה עני. לא היה לו כסף לקנות הרבה בגדים חדשים ונעליים חדשות. הם היו צריכים להסתפק בבגדים שכבר יש להם הישנים. הם לא יכלו כל חג לקנות בגדים חדשים. כל הילדים לבשו את הבגדים החדשים והחגיגיים שלהם. כל הילדות לבשו את השמלות החדשות שלהם. כולם התחדשו בנעליים יפות, התקשטו בכובעים וסרטים חדשים, ויצאו החוצה עליזים ושמחים לשחק באגוזים. אבל גדי ונועה לא היו עליזים ושמחים. שניהם יצאו אל החצר והסתתרו בפינה אחת מאחורי החומה, הגדר. אתם יודעים למה? הם התביישו להיראות בפני החברים והחברות שלהם בבגדיהם הישנים ונעליהם הקרועות והמרופטות. גדי ונועה היו נורא עצובים. תראו, הם יושבים פה ליד הגדר, הם נורא רוצים לשחק עם החברים, אבל קצת מתביישים שלא יראו את הבגדים הישנים שלהם. והנה פתאום הם יושבים להם, ומי עומד מולם? איש זקן, עם זקן ארוך ולבן. פניו מאירות, ועיניו נוצצות ומזהירות. והוא שואל אותם, היי ילדים, למה אתם יושבים פה ככה לבד בפינת החצר? למה אתם לא יוצאים גם אתם לשחק עם כל החברים באגוזים? ענה גדי, אבל אדוני, איך נצא? תראה, לכל הילדים תפרו בגדים חדשים, וקנו נעליים חדשות, ולנו לא תפרו דבר, ולא קנו דבר. ונועה הוסיפה, כן, וגם אגוזים אין לנו. ושניהם היו מאוד עצובים. הביט הזקן אל הילדים העצובים, משמש בכיסו, והוציא אגוז אחד. הושיט אותה לילדים ואמר, הנה, מצאתי בכיסי אגוז אחד. לכם האגוז. קחו אותו. לכו שחקו, ואל תהיו עצובים. ובן רגע נעלם. הנה הוא נותן להם את האגוז. תגידו, אתם מכירים את האיש הזה הזקן? אתם יודעים מי זה? אני לא יודע. אולי בסוף הסיפור יגלו לנו מי האיש הזה. מעניין מאוד. לקחו הילדים את האגוז,
התבוננו בו. ליטפו אותו בידיהם. זה היה אגוז של זהב, לא אגוז רגיל. סמכו עליו הילדים, העבירו מיד ליד, עד כי נשמט. הופ, ופתאום נפל על הרצפה. התכופפו הילדים להרים את האגוז, והנה לא תאמינו מה קרה. האגוז מתחיל להתגלגל ולהתגלגל. מתגלגל ומתגלגל ומתגלגל. גדי ונועה התחילו מהר לרוץ אחרי האגוז. האגוז עולו במעלה ההר, וגדי ונועה עולים אחריו במעלה ההר. האגוז יורד במורד ההר, וגדי ונועה, נכון, יורדים במורד ההר. האגוז בדרך היער. ומה עושים גדי ונועה? כמובן, רצים אחריו בדרך היער. והנה, בסוף של דרך היער, הם רואים מרחוק, מה זה? מה זה שם? בית קטן. והאגוז ממשיך להתגלגל ולהתגלגל, ונכנס בשביל לתוך הבית הקטן. מה עשו גדי ונועה? הלכו להם בשביל ונכנסו אחרי האגוז לבית הקטן. האגוז דפק על הדלת, נכנס פנימה לתוך הבית ושכב לו בפינה. גדי ונועה נכנסו אל הבית פנימה. לא היה אף אחד בבית. הבית ריק. פתאום ראו הילדים בפינה אחת שם בצד כיסא. ובפינה השנייה עוד כיסא. על כיסא אחד בגד תכלת עם כיסים מלאים אגוזים למשחק של פסח. ליד נעליים מצוחצחות, גרביים וגם כיפה רקומה חוטי כסף וזהב. וכרטיס של קלף על הכיסא ובו היה כתוב מתנה לגדי מאת סבא. על הכיסא השני חיכתה לה סמלה כחולה, גרביים לבנים, נעליים קלות ומבריקות וסרט משי אדום לקשור על הצמה. וגם כרטיס של קלף ובו כתוב מתנה לנועה מאת סבא, נכון. הנה תראו אותם. גדי ונועה התרגשו כל כך ושמחו לראות את הבגדים שסבא קנה להם במתנה. לבש גדי את הבגד, את הגרביים, נעל את הנעליים, חבש את הכיפה הרקומה, והנה הכל בדיוק לפי מידתו. הכל התאים לו בול. לבשה נועה את הסמלה, את הגרביים, נעלה את הנעליים, ענדה את הסרט האדום, והנה הכל לפי מידתה בדיוק. כן, גם לנועה בגדים התאימו בדיוק. שמחו הילדים מאוד. לקחו כרטיס של קלף וכתבו עליו סבא, תודה רבה מגדי ונועה. הנה גדי ונועה אחרי שהם כבר לבשו את הבגדים שהם קיבלו מסבא. בינתיים התחילה השמש לשקוע. אמרו הילדים זה לזה, איך נשוב הביתה ואנחנו לא יודעים את הדרך? איך נחזור הביתה? אנחנו רק רצנו אחרי האגוז ובכלל לא שמנו לב ואנחנו רצים. זה מאוד רחוק, עברנו יער שלם ובכלל לא שמנו לב לאן אנחנו הולכים.
באותו רגע התגלגל האגוז מתוך הפינה עד לרגלי הילדים. הסתכלו הילדים למטה על האגוז. אחד על השני, הסתכלו. ואמרו, אגוז אגוזנו, יקיר יקירנו, את הדרך נא הראנו, אל אבינו ואל אמנו. הם ביקשו ממנו, אגוז אגוז יקר, בבקשה תראה לנו את הדרך חזרה הביתה לאמא ואבא שלנו. רק אמרו, והנה האגוז זז, ומתחיל מתגלגל מפתח הבית החוצה. והילדים אחריו. האגוז בדרך היער, וגדי ונועה בדרך היער. האגוז במעלה ההר, וגדי ונועה נכון, במעלה ההר. האגוז יורד במורד ההר, וגדי ונועה יורדים במורד ההר. ופתאום, פוף, נעלם אגוז הזהב. אך הילדים כבר ראו מרחוק את הבית של אבא ואמא. הם כבר ידעו לחזור לבד משם. אל תדאגו להם, זה בסדר. רצו מהר, ובאו הביתה וקראו בשמחה, אבא, אמא. הביט אבא, הביטה אמא. וכמעט לא הכירו את הילדים שלהם. אבל מיד חיבקו אותם חזק וקראו, איפה הייתם ילדים? ומי נתן לכם את הבגדים היפים האלה? כל הזמן אנחנו דואגים כל כך. השעה כבר מאוחרת וצריך כבר לערוך את הסדר, את ליל הסדר. סיפרו גדי ונועה על הזקן החביב שנגלה לפניהם פתאום. סיפרו על הזקן הארוך והלבן שלו, על פניו המאירות ועיניו המזהירות. וגם סיפרו שהוא נתן להם אגוז של זהב. ואז נעלם. ועל האגוז הם סיפרו שזה היה אגוז פלא, לא אגוז רגיל. אגוז הזהב הזה הוביל אותם בדרך אל היער, אל הבית הקטן של סבא. ואז סיפרו על הבגדים החדשים שסבא הכין להם במתנה. וקשקשו באגוזים שהיו להם בכיסים. הנה, הם פוגשים את אבא ואמא שלהם וכל כך שמחים. שמעו אבא ואמא את הסיפור, ומיד אמרו, אנחנו יודעים מי הוא הסבא הזקן הזה, כן, אנחנו יודעים. לסבא הזה קוראים אליהו, נכון, אליהו הנביא. אז ישבו כולם ליד השולחן, אבא, אמא ושני הילדים. מזגו 4 כוסות של יין. כוס לאמא, כוס לאבא, כוס לגדי, וכוס לנועה הקטנה. ועוד כוס אחת מזגו. אתם יודעים למי? עוד כוס אחת הם מזגו ושמו באמצע השולחן. כוס גדולה ויפה. כוס מאותרת ומצוירת בציורים של זהב. בשביל מי? בשביל אליהו הנביא. זהו חברים, הסיפור הסתיים. מחר אני אקליט לכם עוד סיפור אחד מיציאת מצרים. אז תבדקו, בסדר?